בסייעתא דשמיא נלמד היום בהלכות שילוח הקן הלכה ה', מדבר פה על רות המואביה, איך שהיא התגיירה. בשם השם נעשה ונצליח, בזכות רבינו הקדוש, בזכות רב נתן, בזכות כל הצדיקים. על פי התורה סוד כוונת המילה בסימן סמך ג' על הפסוק שרפים וכולי, שש כנפיים וכולי, עין שם עניין מגלה טפח ומחסה טפח אצל הצדיק ואצל השם יתברך, שלפעמים הצדיק אצל העולם הוא בחינת מגלה. לפעמים הצדיק אצל העולם אצלנו הוא מגלה את עצמו. דהיינו שמגלה ומקרב עצמו עליהם, לציבור, לעם, ולפעמים הוא בחינת מחסה. לפעמים הצדיק מתכסה. שנתכסה ונתעלם ונתרחק מהם מאוד. לפעמים הצדיק הוא חייב להתכסות מהעולם, והוא נעלם ומתרחק מהם מאוד, עד שזה גורם להרבה אנשים שיש להם כל מיני קושיות על הצדיק, וזה גורם להם שנתעקם מוח המתקרבים. שהמוח של האנשים מתעקם על הצדיק, מתחיל למשוא כל מיני קושיות, מתחיל לחלוק עליו. וכן הדבר הזה, זה אצל השם יתברך גם כן, צריך להיות בחינת מגלה ומחסה. אבל פה זה כבר נוגע לנו. הצדיק לפעמים הוא מתקרב אלינו, ולפעמים הוא מתכסה. אצל הקדוש ברוך הוא, גם כן יש מצב שהוא מתגלה, להגיד בבוקר חסדך, ומתכסה זה באמונתך בלילות. אבל פה רבינו מדבר מה שנוגע לנו, כי צריך לדבק ולקרב עצמו לשם יתברך, מצד אחד היהודי צריך לדבק את עצמו ולקרב את עצמו לשם יתברך, כאילו השם יתברך נגלה ומתקרב אליו, אבל כל מה שהיהודי מתקרב ביותר לשם יתברך, צריך להתרחק יותר. אז היהודי צריך להתרחק יותר, מה הכוונה? היינו לא כפשוטו להתרחק, אלא הכוונה היינו לידע כי הוא רחוק מאוד מהשם יתברך. הוא צריך לדע שהוא עדיין רחוק מאוד מהשם יתברך. כי אם יחשוב וידמה בדעתו שמה שהוא עושה, אז על ידי זה הוא כבר, שכבר נתקרב לשם יתברך, והוא כבר יודע וידיעת השם יתברך, זה סימן שאינו יודע כלום. ונסביר את זה, במשל, רואים ילד קטן שנכנס לתלמוד תורה, ומתחיל ללמוד א' ב', הוא כבר יודע במשך כמה ימים או במשך כמה שבועות, הוא כבר יודע עד אות י', והוא לא יודע שיש עוד אותיות אפילו. הוא כבר מרגיש את עצמו כאילו יודע את הכל. מי כמו הוא יודע? כאילו יודע את הכל. ולמה הוא חושב ככה? מאיפה זה נובע? מחוסר ידיעה. הוא אפילו לא יודע שיש עוד כמה וכמה אותיות שבכלל הוא לא למד אותן. אז מאיפה בא שהוא חושב שהוא מחשיב את עצמו והוא חושב כאילו כבר הטופ שבטופ? מחוסר הידע, דווקא מחוסר הידיעה. לעומת זאת, בן אדם מבוגר, תלמיד חכם, ומשהו יותר תלמיד חכם, משהו יודע יותר ש"ס ופוסקים, ראשונים ואחרונים וקבלה, ככה הוא יודע כמה הוא לא יודע. זאת אומרת, מה שאדם יודע פחות, זה גורם לאדם לחשוב כאילו אני יודע אחי. זה בא מחוסר ידיעה. ומה שאדם יודע יותר, אז הוא יודע כמה הוא לא יודע. אתה באמת תלמיד חכם אמיתי יודע, כמו שכתוב בתהילים, לכל תכלה ראיתי קץ, רחבה מצוותך מאוד. בגלל שהוא ידע יותר מכולם, בשביל זה הוא היה ענב יותר מכולם. ומה באמת ההסבר? שמעתי פעם מרב שכטר שליטה, הוא אמר שאדם רואה חלון ראווה מאבנים טובות ומרגליות בעיר, הוא הולך חלון ראווה, שעונים של זהב, כל מיני שרשרות של זהב, כל מיני צמידים של זהב, טבעות של זהב עם ילומים, זה מאוד ככה מתפעל וככה איך הוא מתרגש מאוד, כאילו דברים יפים. רק כמה וכמה סוגים יש שם בחלון הרבה, חלון רבה ענק,
יש שם עשרות סוגים מכל דבר. עשרות סוגים של שעוני זהב, אחד יותר יפה מהשני, ועשרות מיני טבעות, אחד יותר יפה מהשני, ועשרות מיני צמידים, ואחד יותר יפה מהשני, וכן הלאה. אז הוא מאוד מתרגש, ככה שתגיע כזה. אבל תארו לעצמכם, אומר הרב שכטר, שהיהודי הזה, הבן האדם הזה, היה פעם באיזה מקום, מחוץ לעיר, עבר עשרות עשרות קילומטרים, וראה שם הרים, הרים גבוהים, של מאות מטרים לגובה, ככה מונחים שעונים של זהב, והאבנים טובות מרגליות, וטבעות של זהב, וצמידים, ושרשרות, ככה עשרות קילומטרים, בגובה של מאות מטרים גובה. עכשיו שהוא רואה חלון רבה, זה אומר לו משהו? יש שם דבר בשבילה. זה כלום. מה שהוא ראה כבר, זה כלום. הוא ראה פי אין סוף יותר ממה שהוא ראה פה. אז זה הנקודה. אדם שרואה רק קצת, אז הוא חושב שהוא יודע הרבה. אבל האדם, כמו משה רבינו, שידע כל כך הרבה, אז הוא ראה מה שהוא, הוא כל כך השיג את הקדוש ברוך הוא, כמה הקדוש ברוך הוא גדול, מסתכל על עצמו, הרגיש את עצמו, מה אני? שמה אני? אז אני כלום. אז אני בדיוק כמו החלון ראווה בעיר של החנות של תכשיטי נשים, לעומת הערים שראיתי. מה זה? זה כלום. זה לא אומר לו כלום. אז הצדיקים שהם זוכים, מה שהם יותר זוכים להשיג את הקדוש ברוך הוא, אז הם יורדים לעצמם, אז הם אומרים, מה אני בסך הכל? אני בסך הכל חלון ראווה. לעומת הקדוש ברוך הוא. כן, כלום. זאת אומרת, מה שאדם יודע יותר, ככה הוא יודע שלא יודע. מה שאדם יודע פחות, הוא חושב יודע מי יודע מה הוא יודע כבר. אבל כל פנים, עיקר לזכות להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה רק על ידי זה. מצד אחד, אדם יהודי חייב להתקרב לקדוש ברוך הוא, להרבות מה שיותר בתורה, להרבות מה שיותר בתפילה, להרבות משהו יותר במצוות ומעשים טובים, כל אחד לפי יכולתו כמובן, לפי הכלים שלו, כן? שלא יהיה ריבוי אור חלילה. אבל כל אחד לפי היכולת שלו, חייב להרבות משהו יותר, לעסוק בתורה, תפילה ומצוות ומעשים טובים. זה מצד אחד. מצד שני, מה שאתה יותר זוכה באמת להתקרב, ככה אתה צריך יותר להתרחק. דהיינו לדע שאני באמת רחוק מאוד, שעוד לא התחלתי כלום. כן. וזהו בחינת שלום שלום לרחוק ולקרוב. מה זה לרחוק ולקרוב? זה באותו מידה, כמה שאתה יותר קרוב, ככה אתה יותר רחוק. כמה שאתה יותר רחוק, ככה אתה יותר קרוב. זה אחד תלוי בשני. אז נלמד היום פה על עניין של רות ונעמי, איך שנעמי גירה את רות. אז מתחיל רב נתן פה, עיקר התקרבות הרחוקים לשם יתברך, היינו גרים ובעלי תשובה, הוא על ידי שידעו ויכירו בעצמם עוצם התרחקותם מהשם יתברך מצד עצמם. העיקר, איך זוכים להתקרב, איך אנשים רחוקים כמונו זוכים להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה הכל תלוי כמה אנחנו יודעים ומכירים בעצמנו, כמה אנחנו רחוקים מהשם יתברך מצד עצמנו. רבינו אומר בלקוטי מרן, תורה ממחת חלק שני, כשיהודי רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז זה היה דרך שמרים לו התרחקות. אדם שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז זה היה דרך שמרים לו התרחקות. שימו לב רבותיי, רבינו מדגיש פה נקודה חשובה מאוד. רבינו אומר, אז זה היה דרך. זאת אומרת שאין דרך אחרת. זה הדרך. אם רוצים לקרב אותך, אם אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריכים להראות לך התרחקות. למה? בגלל אם יראו לך קרבה מדי הרבה, אז אתה יכול לפעול לגאווה חלילה. ואם תיפול לגאווה, אין התרחקות יותר גדולה מהקדוש ברוך הוא כמו גאווה. הכתוב, אין אני והוא יכולים לדור במדור אחת. הקדוש ברוך הוא ובעל גאווה לא יכול לדור בכפיפה אחת. על בעל גאווה כתוב, הוא דוחה רגלי השכינה.
סיפרנו שפעם היה הרבי מאפט, אבל אוהב ישראל. אז פעם הגיע לאיזה עיר, איזה עיירה, ושם הגבאים, הראשי קהילה, הכינו לו שני אכסניות, של רבי יעקב ואצל רבי משה. וכשהוא הגיע לעיר, אז אמרו לו, איפה הרב רוצה להיות, אצל רבי יעקב ואצל רבי משה? הוא אמר, אני רוצה להיות אצל רבי יעקב. וניגש אחד החסידים שם, וככה אמר לו בשקט באוזניים, שתודד עם הרבי, אמר לו, למה אתה בחרת אצל רבי יעקב? הרי רבי יעקב כולם יודעים שהוא עשה עבירה. ורבי משה יהודי תלמיד חכם, אדם נדיב לב, בעל צדקה גדול, תלמיד חכם, עובד השם, למה לא בחרת אצלו? אז אמר ככה, אמר דבר מבהיל. אמר, רבי יעקב אמנם עשה עבירה, אבל הוא יודע שהוא עשה עבירה, וזה כואב לו, הוא שבור מזה. אצלו כתוב בפסוק, השוכן איתם בתוך תומותם. כך כתוב בפסוק, שהקדוש ברוך הוא שוכן איתם בתוך תומותם. אפילו יהודי חליל וחס תמה, אבל הוא יודע שהוא לא בסדר. הוא מתחרט על זה, ויש לו לב נשבר מזה, אז הקדוש ברוך הוא שוכן איתו. אבל רבי משה, נכון, הוא תלמיד חכם, אדם נדיב לב, אבל יש לו גם קצת התנסות. הוא מחזיק מעצמו. ועליו נאמר, אין אני והוא יכולים לדור במדור אחת. הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות איתו. אז אם הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות איתו, אני גם לא יכול להיות איתו. ואצל רבי יעקב, הקדוש ברוך הוא יכול להיות, גם אני יכול להיות איתו. אז רואים מכאן שעדיין לא מספיק, חליל וחס, אנחנו צריכים, רואים תלמיד חכם, רואים עובד השם, תלמיד חכם, צריכים לכבד. אנחנו לא יודעים מי יש לו גבה, מי אין לו גבה. זה לא, אנחנו רק בשבילנו צריכים ללמוד, בשביל עצמנו, לא בשביל להסתכל על השני. אני על עצמי, צריך לדעת שעוד לא נגמר ההתקרבות שלי לקדוש ברוך הוא בזה שאני לומד ומתפלל ונותן צדקות, עוד לא בזה נמדד ההתקרבות שלי לקדוש ברוך הוא. בוודאי שכן. אבל עוד לא, זה לא סוף פסוק עדיין. הסוף פסוק הוא כמה יש לי ענבה ושפלות יחד עם זה. זה עיקר. זאת אומרת, זה לא אומר שלא צריך ללמוד ולא צריך להתפלל, אלא כמו שיש הרבה יהודים אומרים, אני יהודי בלב, העיקר זה הלב. לא, זה טעות, זה לא נכון, זה שקר. זה שקר, זה לא נכון. צריך לקיים תורה מצוות ומעשים טובים. זה סתם אומרים בדיחה, למה יש היום כל כך הרבה התקפת לב? אבל אדם אומר, אני יהודי בלב. ככה, תרי"ג מצוות, שמים תפילין של יד על היד, תפילין של ראש על הראש, הציצית על הגוף, מזוזה על הפתח, חמץ לא אוכלים בפסח. בקיצור, מחלקים את תרי"ג מצוות להרבה חלקים מהגוף ולהרבה זמנים. אבל בן אדם שאומר, אני יהודי רק בלב, רק על הלב, אז הוא שם את התלית, את התפילין על הלב, המזוזה על הלב, הספר תורה על הלב, השבת על הלב, החגים על הלב, הכל על הלב, כמה הלב יכול להיות איתו. אז בסוף, כמה התקפת לב. יהודי, כמו שכתוב בתורה, אין איך כל אחד יגיד מה שהוא רוצה. יהודי, מה שהחכמים קבעו, זה יהודי, מה שהתורה קבעה, והחכמים, זה יהודי, ולא משהו אחר, זה שטויות. להגיד כאלה שטויות, אני יהודי בלב, מה זה אתה יהודי בלב? תקיים תורה מצוות. מה, אתה יותר חכם מהתורה? על כל פנים, שאדם רואה שהוא משתדל להתקרב לקדוש ברוך הוא, ופתאום מרים לו כל מיני התרחקויות, שידע, זה לטובתך. בגלל אנחנו בעצמנו, קשה לנו שנהיה ענבים ושפלים. אז מן השמיים רואים שאתה באמת רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אבל עדיין יודעים שיש לך הרבה גאווה, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לך, אז היה דרך שמרים לו התרחקות. אבל מה רבותיי, נגיד לכם סוד, יש הרבה שמתחלת התקרבות מרגישים נפלא. זה צריך לדעת, זה כמו תינוק, שהוא גודל ומתחילים, רוצים להתחיל ללמד אותו או ללך, אז מחזיקים אותו, האבא והאמא מחזיקים אותו. הילד באמצע, האבא תופס יד ימין, האמא סד שמאל, ומובילים אותו. והוא רץ, הוא מרגיש טוב, הוא חושב כאילו, הוא על הגוב, הוא יודע כבר ללך. אבל אחר כך שההורים, ההורים יודעים שזה לא תכלית ככה. אם יחזיק אותו כל החיים, אף פעם לא ידע איך ללך. אז מה צריכים לעשות כדי ללמד אותו איך ללך? עוזבים אותו. וכשעוזבים אותו, מה קורה? הוא נופל, ישר נופל. משהו עדיין באמת לא יודע ללך.
זה שמקודם הוא הלך טוב ורץ, השתולל וצחק, מרוב התרגשות שהוא ידע כבר ללך, הוא לא ידע, הוא לא הבין שזה מההורים שמחזיקים אותו. אבל ברגע שההורים עזבו אותו, הוא לא יכול ללך. אבל עכשיו הוא ילמד איך ללך. הוא הולך פציעה, נופל, בוכה, פחד, אבל מה, מעודדים אותו, מחזקים אותו, תקום, לא קרה כלום, תקום, הוא עולה עוד כמה פציעות, ועוד פעם נופל. וככה מלמדים תינוק ללך. אותו דבר, בעבודת השם אומר הבעל שם טוב. בהתחלה שאתה בא מתקרב לקדוש ברוך הוא, לקדוש ברוך הוא חייב להעיר לך מלמעלה. איזה הערה. אבל אם לא יעיר לך כלל, אז בכלל לא תוכל לקום אף פעם. הוא חייב, הקדוש ברוך הוא חייב לתת לך לטעום את הטעם הטוב של עבודת השם, אז הוא מעיר לך מלמעלה. אור, אור נפלא, מעורר אותך, מחזק אותך בעבודת השם, אבל תזכור, כל ההתלהבות, ההתחלה שיש לך, זה לא אתה, זה ממנו יתברך. ממילא, ברגע שיזבו אותך, אתה תהיה מוכן לזה כבר, שפתאום יהיה חשוך, פתאום יזבו אותך כאילו, ואז תיפול, ואז פתאום היצרים שוב מתחילים להתגבר, אל תיבהל, זה בסדר. אתה בכיוון הנכון, זה לא עזבו אותך. פשוט רוצים ללמד אותך עכשיו, שאתה תתחיל לעבוד. מה שהיה לך עד עכשיו, בהתחלת התקרבות, זה היה רק מלמעלה, זה לא היה אתה. בכלל לא היה אתה. זה רק נעשו לך טובה, זה כמו שאתה נכנס לקונדיטוריה, אתה לא יודע מה טעים, מה לא טעים. אז המוכר נותן לך חתיכה מזה, חתיכה מזה. אז אתה רואה, זה טעים, אז אתה רוצה, אז הוא מעורר את התיאבון אצלך, אז אתה רוצה יותר. אז כן, הקדוש ברוך הוא אומר, טעמו, ראו כי טוב השם. אז הוא נותן לנו לטעום קצת, אבל אחר כך הוא לוקח את זה מאיתם. אז לא צריך לבהל, אלא צריך לדעת, עכשיו אני צריך לעבוד, להתחיל לעבוד. ולעבוד זה קשה כמובן. לעבוד בעצמי זה קשה, יש סייעתא דשמיא כמובן, אבל רוצים עבודה עצמית. וזה כבר, זה כבר עד שאתה זוכה לכנס, באמת זה כבר עניין של ימים ושנים, כמו שדיברנו לפני שבוע ולפני שבועיים, זה כבר תהליך ארוך מאוד, עד שאתה באמת תזכה לכנס לשערי קדושה, ותזכה שוב להרגיש את הטעם הנפלא, מה שהרגשת בהתחלת עבודת השם שלך. אבל אז עבודה, תתחיל לעבוד. אבל אם תעבוד, תגיע בסוף. וכבר רבינו מלמד אותנו את הדרכים, שתחיה את עצמך עם נקודות טובות, ותחשוף לגבוה, ותשתדל, ולאט לאט אתה תגיע גם כן. אל תדאג, וחליל וחס יש לך נפילות, תעשה מחאה, תעשה תשובה כל פעם, תתחנן לקדוש ברוך הוא שלא ייפול, שלא תיפול יותר, וככה הדרך. אבל כל פנים, כשכבר אתה כבר מבושל, אז מתחילים להראות לך דרך של התרחקות. ולמה כל זה? בשביל שתגיע לשפלות. אבל מה? אי אפשר לשאר רק עם זה, בגלל שרואים הרבה אנשים שנפולים בדעתם, שהם יודעים שהם רחוקים מהקדוש ברוך הוא. הם יודעים. הם יודעים שחטו ככה וכך, עשו ככה וכך. אז הם יודעים שהם לא בסדר, וזה גורם לו לא טוב. זה גורם להם להיות נפולים בדעתם, להיות מיואשים. אז גם זה לא טוב. אז גם לא עשינו כלום. אלא צריך משהו אמצע, באמצע. מה זה באמצע? שמצד אחד תדע ותכיר בעצמך כמה אתה רחוק מהשם יתברך מצד עצמך, אבל מצד שני, ואף על פי כן ידעו ויאמינו גם להפך, שהם סמוכים וקרובים מאוד אליו יתברך מצד רחמי השם יתברך הנפלאים מאוד בלי שיעור. ונסביר. מצד אחד, אני מצד עצמי, מצד המעשים שלי, אני מאוד רחוק מהקדוש ברוך הוא, מאוד רחוק מתורה, מצוות ומעשים טובים. אני לא ראוי לכל זה, מצד המעשים שעשיתי. אבל מצד שני, הקדוש ברוך הוא כזה רחמן, אבא רחמן, כזה אבא אוהב, אז הוא ממרחקים עצומים, ממרחקים עצומים, של מיליארדים של קילומטרים, הוא מוריד אלינו את התורה והמצוות. אבל הכל מצד הרחמים שלו, לא מצד שאנחנו ראויים לזה. אלא מצד הרחמים שלו, הוא מוריד אלינו את התורה והמצוות, הוא נותן לנו את השבת. אף על פי שאנחנו מאוד מצד עצמנו, רחוקים מאוד, מאוד רחוקים מהקדושה של שבת. אבל תגידו מה שאתם רוצים, השבת נמצא בביתנו, ברוך השם. עושים קידוש, מדליקים נרות של שבת, עושים קידוש בשם ומלכות, מברכים אשר קידשנו במצוותיו, ורצה בנו,
וכל הנוסח של קידוש, בשבת קודשך באהבה ורצון, ננחלתנו, במציאות השבת נמצא ברוך השם, אוכלים שלושה סעודות, מתפללים ארבע תפילות, ספר תורה, ברוך השם, השבת נמצא אצלנו, שרים זמירות של שבת, אוכלים מטעמים ומדנים לכבוד שבת, תגידו מה שאתם רוצים, זה מציאות. אז צריכים לזכור, אבל אני מצד עצמי רחוק מאוד מהשבת, אבל מצד רחמי הקדוש ברוך הוא, השבת נמצא אצלי בבית, ברוך השם, שתבח שמו. נתן לי מתנה. אני מצד עצמי מאוד רחוק מהציצית. מצוות ציצית זה גבוה מאוד, גבוה מאיתנו מיליארדים מיליארדים של קילומטרים. לגובה. וזה נמצא עליי, שאני נמצא כל כך רחוק מכל זה, והנה זה עליי ברוך השם. איך זה עליי? מצד הרחמים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. התפילין נמצא עלינו, כל בוקר, ברוך השם, השתבח שמו, הכתר של המלך, הגלימה של המלך נמצא אצלנו, אבל מצד מי? לא מצד עצמנו שאנחנו ראויים לזה. שאנחנו כאילו עשירים, שאפשר, שאנחנו יכולים לקנות כאילו מצוות. לא, לא שייך לנו בכלל. זה רק הכל מצד רחמים. הסברנו משל כבר, בזמן חנוכה דיברנו על זה, אמרנו משל נפלא, ונגיד את זה עכשיו עוד פעם, ספר על יהודי אחד, רבי משה, יהודי מסכן, אין לו אח ורעה בעולם, אדם בודד, ממש בודד בעולם, אין לו אף אחד בעולם, חוץ מהקדוש ברוך הוא. מסכן, אין לו בית, אין לו בוטקה אפילו, אין לו אוהל, אין לו שום דבר. אני ואביון מגוזלו, ממש, מסכן. שוכב ברחובות, על תחנות אוטובוסים, שם הוא ישן. בצדדי של הרחוב הוא ישן. הומלס, כן? פשוט הומלס. מסכן, אין לו איפה להסתפר, אין לו כסף להסתפר. מגודל שרות ארוכות, מסכן, מלא עם קינים. אין לו איפה להתרחץ, אין לו 2-3 שקל להיכנס למיק ולהתרחץ אפילו. אין לו אימה לקצץ את הציפורניים. ממש, בקיצור, אדם בר, יש חיות בר, יש אדם בר, מסכן, הומלס, אין לו כלום. מסכן, אוכל מפחי השפעה, הולך לבתי מלונות, לאולמות, מסעדות, שם מסכן, כמו להבדיל לאלף אלפי הבדלות עם החתולים יחד, הוא מסכן, חפה שם, איזה גרון, איזה כנף שם, איזה משהו. מסכן, שם מרחם. לא עלינו לאף אחד. יום אחד, עובר שם רוטשילד עם הוולבו, צפצף לו, פותח החלון, מוישה! מוישה! הוא, מוישה הזה, מסכן, מרוב שכבר 10 שנים אף אחד לא קורא לו אפילו, אף אחד לא מדבר. מי שראה אותו עובר לצד השני של הרחוב. מסכן, הוא לא מריח טוב גם כן. אבל הוא פצעים מסכן. הוא לא מאמין שקוראים לו. חושב, בטח יש עוד איזה מוישה כאן ברחוב שאותו קוראים, בוודאי לא קוראים לי. אבל הרוטשילד הזה קורא וקורא וקורא, עד שהוא מסתובב, הוא חושב, אולי הוא רוצה לשאול אותי על איזה רחוב שנמצא פה. הוא רוצה לשאול אותי על איזה כתובת, שאני אגיד לו. אז הוא כבר מסתובב, הוא אומר, כן, מה אפשר לעזור לאדוני? הוא אומר, בוא תיכנס לאוטו שלי. אני אכנס לאוטו שלך. אף אחד לא מדבר איתי, אף אחד לא רואה אותי ממטר. מי שרואה אותי עובר לצד השני הכביש. אתה קורא לי ואתה מכניס לי לאוטו שלך, ועוד אוטו כזה יוקרתי. אתה לא יודע איך נכנסים לאוטו כזה, איך מתיישבים על קורסה כזה. רגיל לשן, או על הרצפה, או מקסימום, מצב טוב על ספסל של תחנה אוטובוס. תכנס כזה אוטו יוקרתי. אתה לא יודע איך עושים את זה בכלל. בוא תיכנס, מכניס אותו. לוקח אותו לסביון, הווילה שלו. מוציא אותו מהאוטו, מלא אותו לווילה שלו. דבר ראשון, לוקח המספרה, מספר אותו, לוקח מקצץ ציפורניים, מקצץ לו כל הציפורניים, מוריד ממנו את כל הבגדים הצועים, הבגדים המלוכלכים המתונפים האלו, הכניס אותו לאמבטיה, מתחיל לשטוף אותו, לרחוץ אותו עם סבונים ריחניים וסבונים מלאים תחליף, וכו' וכו', ומושך לו כל מיני משחות, על הפצעים מסכן, וגומר לרחוץ אותו, נותן לו בגדים חדשים כמו שמתאימים לו, בגדים יוקרתיים, חדשים, ריחנים, מגוהצים, נותן לו ללבוש, נותן לו ידיים, מכניס אותו לסלון, מקשיב אותו בקורסה,
נותן לסעודה, כסעודת שלמה בשעתו, 6-7 מנות, עם צלחות, מה זה הכי יוקרתי היום? פורצלן, וסכום של זהב, וכוסות קריסטל, וקיצור נותן לו ככה, בשר ודגים וכל מטעמים, ואומר לכל, מברך, מעלה אותו קומה שנייה, אומר לו, מראה לו, אתה רואה מספר 10 כתוב כאן, זה החדר שלך. נותן לו מפתח, אומר, אתה תגור אצלי. מהיום והלאה אתה תהיה בן בית אצלי. לא עושה איתה שום חוזה, לא מתחייב לו שום דבר, הוא אומר, אתה תהיה פה. הוא אומר לו, אני רוטשילד, יש לי שבוע הבא, נוסע לאמריקה לבוש, יש לי פגישה עם בוש, שבועיים אחרי זה יש לי מלך ירדן, עוד 3 שבועות עם המלך טורקיה, וכו' וכו'. הוא אומר, אתה איתי כל הזמן, ולהבדיל 1,000 הבדלות, אני נוסע גם לרבנים גדולים, אני מוזמן אצלם, וגם אתה תהיה תמיד איתי. נו, זה ודאי, המויש הזה, ממש היה באפר, באשפה, ופתאום הוא עם שרים ומלאכים, וחי כזה מין עושר ועושר, כזה עשירות, כזה עושר. רבותיי, למויש הזה, שמו טוב, מויש הזה יש לו מה להתגאות, יש לו משהו מעצמו, אין לו אגורה שחוקה לנשמה, אין לו כלום. אתם יודעים מה יש לו? יש לו אשפה ואפר, זה מה שיש לו. זה מה שיש לו. מצד הרוטשילד, הנדיב לב הזה, השיר הגביר הזה, מצידו יש לו כל הטוב בעולם, וכל הכבוד בעולם, אבל מצד עצמו אין לו שום דבר, אגורה שחוקה אינו. אם רוטשילד מחליט 3 לפנות בוקר, דופק לו על הדלת, ומאיר לו, מוישה, תקום, קח את השקית שלך, פה יש לך את המגדים שלך, עם השרות שלך, עם הציפורניים שלך, עם כל הליכלוך שלך, תחזור מאיפה שלקחתי אותך, לא מכיר אותך. יכול לעשות לו את זה חסיד שלו. נשאר אותו אחד כמו, כל מה שיש לו, כל העושר והעושר, כל הכבוד הזה מה שיש לו, הכל מצד העשיר, לא מצד עצמו. זה מה שדוד המלך אומר, מקימי מאפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים נדיבי עמו. דוד המלך מרגיש את עצמו הומלס, אני אין לי כלום, אני אפר ואני אשפה. נו, איך הוא ישר, הוא מלך, כן, זה מקימי מאפר, הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, הוא מצד הרחמים שלו, הוא קים אותי מאפר, הוא הרים אותי מאשפה, להושיב עם נדיבים נדיבי עמו, אבל לא אני. אני, דוד המלך, אין לי כלום. אני מסכן. אומר דוד המלך, ואני דוד, שייך לבית מרזח, עם כל השיקורים שם, עם כל המסכנים, עם כל ההומלסים. 60 שמה. ואין לו מאיפה ללך. שתים עוד כוס ביר, קצת להרגיע את הצרות של עצמם. אין להם מעצמם כלום. אומר דוד המלך על עצמו, ואני, הוא לא מסתכל מהארמון שלו, עם המשקפת שלו, לתוך הבתי מרזח, אתם כולכם מסכנים, ואני... אני המלך. לא, דוד המלך מרגיש את עצמו יחד איתם. אני שייך איתכם. אז שואלים רבי דוד, אז איך הגעת לבית המדרש? אז מה אתה עושה כאן? אומר, ברוב חסדך, רוב עובדך. דוד המלך זוכר, מה שהגעתי לבית הכנסת, זה בא מצד רוב רחמך ורוב חסדך של הקדוש ברוך הוא, אני מגיע לבית הכנסת. רבותיי, אם כן, מה אנחנו נגיד? אם זה דוד המלך, הארץ בלבנון אומר ככה, אז מה אנחנו נעזוב הקיר כמונו, מה אנחנו צריכים להגיד? אבל זה המציאות. אני מסכים איתך שזה קשה. אבל זה האמת. גם זה שאני בוחר בשם, גם זה חסדים של השם. אתה שאתה בחרת כבר ביהדות, אתה צריך לזכור, זה לא אני בחרתי. למה אחי עדיין לא בחר? למה בן דוד שלי עדיין לא בחר? מה אני... אני שילמתי לקדוש ברוך יותר מהשאחי, יותר מהבן דוד שלי, יותר מההורים שלי, מה קרה פה? אלא צריכים לזכור, זה הכל חסדים. ודאי, יש גם בחירה, זה לא סותר, זה לא סותר אחד את השני. בכאלה קושות אסור לנו אפילו לכנס, בגלל אנחנו לא יודעים בדיוק איפה ההתחלה. יש איזושהי התחלה, אנחנו לא יודעים בדיוק. התחלה באמת, אומר רב נתן, זה בא ממשה רבינו. זה לא כוחות אנושיים, שאנחנו נזכה להחזיק את עצמנו ביהדות, מרוב היצרים, בפרט בימינו מה שיש. וכל התחלות זה בא מהצדיק, שהוא מסר את נפשו,
שגם שם אומר נתן, אסור לנו לחשוב איך משה רבינו זכה. יש דברים שהשכל שלנו כבר לא יכול להבין. פשוט אין הבנה בזה יותר. אז הקושיות מסוג אלו, פשוט אין הבנה בזה. צריכים להאמין, יש לי בחירה, ומצד שני צריך להאמין שהכל מאיתו יתברך. זה לא סותר. אלא אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה נכון. נו, מי כמו דוד המלך יש לו זכות אבות, ובכל זאת הרגיש. הכל נכון. אבל זה מה שנקרא הביזנס של הקדוש ברוך הוא, לא הביזנס שלנו. אני צריך תמיד לזכור, אין לי כלום. אני מסכן. ודאי שיש זכות אבות, אין ספק. ודאי, הכל זה אמת. אבל אני צריך לזכור תמיד, בשביל להתקרב באמת לקדוש ברוך הוא, צריך תמיד לזכור, אני מסכן. אין לי כלום. כלום אין לי. לא זכות אבות, לא שום דבר. הכל ממני מתברך. יש מצב שמדברים על זכות אבות. נכון, יש כזה דבר. אבל אם באמת אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אדם צריך להבין, אין לי כלום. גם זכות אבות זה גם זכות של הקדוש ברוך הוא. למה האבות שלי זכו? למה זכיתי לקהל אבות? זה גם חסד השם. אתה אומר, הכל זה חסד השם. ובכל זאת יש בחירה. בכל זאת יש בחירה. זה לא סותר אחד השני. וזה דברים שאי אפשר להבין אותם. יש המון דברים שאי אפשר להבין אותם. למה? בגלל השכל, אין לנו כלים, כמו ילד קטן, לא יכול להבין. המון דברים, הוא לא יכול להבין מה שהורים מבינים. הוא לא מבין למה אסור לפרק אש. הוא לא מבין שאש זה מסוכן. הוא מבין, אש זה דבר יפה. זה מה שהוא מבין. אז הוא הפוך. מתרגז עליך, למה אתה לא רוצה, למה אתה לא נותן לי, שחק עם כזה דבר יפה. ההורים מבינים כמה זה מסוכן, אבל הוא לא מבין. עד שהוא לא ירגיש מה זה אש, הוא לא יבין. אנחנו רק אומרים, אתה רוצה באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא, עוד פעם נתחיל את הסעיף, עיקר התקרבות הרחוקים לשם יתברך, הוא על ידי שידעו ויכירו בעצמם, עוצם התרחקותם, השם יתברך מצד עצמם. אבל אם אני רק יכיר, את הריחוק שלי, אז אני יכול ליפול בדעתי ולהתייאש. אבל לא, תזכור, אבל הקדוש ברוך הוא, תראה כמה הוא אוהב אותך. תראה כמה הוא אוהב אותך, שהוא מזכה אותך. הוא נותן לך את השבת, נותן לך את החנוכה, נותן לך את הפסח, נותן לך ציצית, תפילין, נותן לך לבוא לבית הכנסת. יש בחירה, יש זכות אבות, יש הכל. יש מגלים עם זכות על ידי זכאי, מגלים עם חובת. הכל זה אמת. אבל אנחנו מתרכזים פה בנקודה... בוא נהיה נקודתית, לא אפשר לגלגל פה את כל התורה כולה גם כן, אבל אנחנו מדברים פה על איזה נקודה, ואנחנו עוד לא נכנסנו לעומק מה שנוגע עכשיו לקראת שבועות, שמדברים פה מרות, שבשבועות קוראים את המגילת רות, וכל העניין של איך היא זכתה להתקרב לקדוש ברוך הוא, וגם עוד מעט רבי נתן קצת ידבר על עניין איך עם ישראל התרחקו, מה גרם לנו להתרחק, אז ממילא נבין. אז בואו נתרכז נקודה שמדברים היום פה, בגלל אפשר לשאול המון המון שאלות, אבל זה לא נוגע לכאן, בגלל אנחנו לא סותרים את כל מה שאתם שואלים. הכל מה שאתם שואלים, הכל זה נכון. זאת אומרת, אין פה שאלה, מה שאתם אומרים זה הכל נכון. אם אתם אומרים זכות אבות, יש זכות אבות. זאת אומרת, יש בחירה, יש בחירה. את אומר, מגלגן זכות על די זכאי, כן, גם כן. הכל נכון, אבל אנחנו מדברים עכשיו במשהו אחר. עכשיו אנחנו לא מדברים מצד פדיון הבן. אולי אפשר גם לקשר מצד פדיון הבן לעניין הזה, אולי, זה אני עוד לא יודע. אבל... אז בואו תקשיבו רבותיי. לכן אני רוצה, אלו שלא עדיין לא מכירים, השיעורים שלנו בסייעתא דשמיא זה לא להגיד פירושים ותורות, אלא לחזק עם רעיונות עמוקים. זה כן. אבל ככה שאין אף קמינה כל הדברים הצדדיים, ואנחנו לא באים, לא סותרים שום דבר, הכל זה אמת. אלא... העיקר זה להקשיב, אני לא בא לפה להגיד חידושים, אף פי שיש פה חידושים נפלאים, אבל שורה התחתונה, מה שאנחנו רוצים לצאת, שכל אחד ילך הביתה, לא עם איזה וורטים, והוא נשאר בפריזר עם הגלידה, אלא הפוך, שיראה שגם הוא שייך לעבודת השם, גם הוא יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה הנקודה של השיעורים שלנו. יש שיעורים שבאים פשוט להגיד תורות, חידושים יפים, ואתה בא הביתה, אתה יכול להמשיך לאכול גלידה להיות, כל כולך בתוך הפריזר, בתוך התנור, וזה לא סותר, כל הוורטים האלו. אתה מבין? אתה יכול להיות למטה למטה, ולא מפקים מן מה קורה איתך. יכול להיות לגמרי מיואש, לא משנה מה, זה לא משנה אתה. יש לך וורטים, שכלים, יפים. אבל אנחנו לא מדברים על וורטים, על שכלים, אנחנו מדברים מכאן ללב, שכל יהודי יש לו, שכל יהודי יש לו את הזכות להיות בצבא השם, ואין פטור לאף יהודי.
לא משנה מה עובר לך, לא משנה מי אתה, לא משנה מה עובר. כל יהודי, כל זמן שהלב פועם והמוח עובד, אתה חייב בצבא השם. אתה לא יכול להיות בפנטרים שם, איך קוראים להם? כן, בקצב, אתה לא יכול להיות מהעילית, אבל אתה יכול להיות חייל פשוט. וחייל פשוט, להיות בצבא השם, זה דבר גדול עצום. זה דבר, זה זכות גדול מאוד. אז זה כל הדיבורים שלנו פה, שלחזק כל יהודי, שגם אתה שייך לצבא השם. על אף שעובר עליך, מה שעובר עליך. אף אחד לא פתור מצבא השם. וזה כל הדיבורים שלנו תמיד, לחזק. זה הרקע של השיעורים שלנו. בסייעת הדשמיים. זה הכל אני לא לוקח מעצמי, זה הכל דיבורים שאני קורא מרבי נתן. קיבלתי הכל ממנו. אני גם כן הרבה שנים שמעתי כל מיני תורות, אבל הייתי מאוד, אני מאוד רציני, אז חיפשתי איפה אני פה בתורה הזה. ראיתי, אני רחוק. אני בתוך הצלחת. בתוך המיטה. נו, אז, אבל אני גם רוצה. אני רואה, יש מושג של צדיקים, יש מושג שהאדם יכול להתעלות. אני לא ראיתי. אני כל כולי בתוך הגלידה, ממש בתוך הגלידה, בפנים. בתוך הדולרים, בתוך הגלידה, בתוך הכבוד, בתוך כל השטויות. אז אמרתי, לא יודע, זה לא מדבר איתי. אבל בכל זאת מצד שני, כל פעם רציתי. בכל זאת יש לי נפש של יהודי. אני גם חלק מהקדוש ברוך הוא. גם אני בן אברהם יצחק ויעקב. ואני רציתי גם להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל לא ראיתי שמישהו מדבר איתי, איפה שאני מונח למטה למטה, אף אחד לא דיבר איתי ולא הראה לי איך גם אני יכול לזכות. עד שבאתי לרבינו ולרבי נתן, פתחתי את המשיבת נפש, נשמתי לרווחה. ראיתי הפעם ראשון שמבינים אותי, ולא מאשימים אותי, ולא אומרים לי מוסר, אלא מקרבים אותי. אומרים לי עצות פשוטות וקלות, שגם אני אוכל להתעלות. ומאז, אני לא יכול לשתוק, אני חייב לדבר לכולם. אני רוצה שעוד יהודי יהיה מאושר, כמו שאני מאושר. פתאום רבינו מגלה לי, גם אני יכול לדבר לקדוש ברוך הוא בשפה שלי. מה זה? אני זוכר עד היום הזה, בפעמים הראשונים שהלכתי, בעשרות הפעמים הראשונים שהלכתי לשדה, ודיברתי לקדוש ברוך הוא בשפה שלי, במילים שלי, מה שמפריע לי. אמרתי, הלוואי והייתי יכול להביא עכשיו את כל עם ישראל פה. אין אדם מאושר יותר מזה, שאדם יודע שהוא יכול לדבר הקדוש ברוך הוא שומע אותך, והוא עונה לך. לא שמעתי את זה באף מקום. עד גיל 17, עליתי את הרבה הרבה אנשים, הרבה גדולי ישראל, הרבה ראש ישיבות, משגיחים, אף אחד לא אמר לי כזה דבר. הכולם, כל הזמן עם המקל, בום, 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 בום. אתה השם, אתה לא בסדר, אתה לא רוצה מספיק, אתה לא רציני, אתה ככה, אתה ככה. נתנו לי כל מיני עצות שאני צריך לטפס גבוה לשמיים, אבל אין לי ספוטניק. אין לי חללית. אף אחד לא דיבר איתי, מה איתי? אתם מדברים הכל, אברהם, יצחק ויעקב, אבל מה איתי? אני גם בן אברהם, יצחק ויעקב, גם אני רוצה לזכות. אף אחד לא דיבר איתי. ואני יודע שאף אחד גם לא מדבר איתכם, אבל זה מדבר עם כולנו. זה יורד לכולנו, ולא נותן בום, אתה השם, אתה לא בסדר. לא מדברים איתנו בכלל בנושא הזה. לא אומרים בכלל מוסר, לא אומרים שיש, חליל וחס, איזה פיגוע, מתחילים לשים, אתם דיברתם לשמוע, יש שכינה, יש שכינה, יש שכינה. מה אתה רוצה? אנשים מסכנים. כולם רוצים להיות צדיקים, כולם רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. תגיד לי עצה, תגיד לי מה עושים. תפתח לי שערים קצת. אני קלוע בתוך המסר שלי, בתוך כל היצרים שלי שמסובבים אותי ככה. אלפים של סיבובים, אז מה אתה רוצה? איך אני לא אדבר לשון הרע? איך אני לא אשנה ולא אקנא ולא אתגאה? איך? מה אתה רוצה ממני? איך אני לא אהיה בתוך הגלידה? איך אני לא אהיה בתוך הצלחת? בתוך הצ'ונט ובתוך הבשר על האש והסטייקים וכו'. איך אני לא אהיה שם? אם אני ככה מסובב עם חומות, חומות מסביב הראש, מסביב הלב, מסביב כל כולי מלא קליפות ומסיטים ומדיחים אותי. איך אני אהיה אחרת? מה אתה רוצה מחיים שלי? בוא, תפתח הכבלים שלי. באתי לרבינו, פתח לי כבלים. דבר לעניין, דבר איתי. ראיתי, אני שייך גם כן עבודת השם. הוא לא משאים אותי, הוא לא מייסר אותי, הוא נותן לי עצות, קלות ופשוטות. אז זה כל השיעורים שלנו בסייעת הדשמיא. וברוך השם, זכינו במשך עשרות שנים להחיות עם רב. לא אני, אני בסך הכל מלצר. אבל הדיבורים של רבינו ורבי נתן בפרט, שרבי נתן יש לו כוח להוריד את זה עוד יותר, ממש מחיים עם רב. עם רב, אלפים, עשרות אלפים אנשים מתחיים מזה. והקדוש ברוך הוא יעזור שגם אנחנו נזכה להתחיות. אתם יודעים שפעם שני חסידים התווכחו
חסיד ברסלב וחסיד אחר. החסיד אחר אמר לחסיד ברסלב, אתה יודע, הרבי שלי נכנס לבית הקברות ודופק על מצבה, ואומר, רב יעקב, תקום, והוא קם. אמר לה חסיד ברסלב, אני מאמין לך, שהרבי שלך, אדמור שלך, יכול לחיות מתים, זה אני מאמין לך. אבל הרבי שלנו, רב נחמן ברסלב, מחיה את החיים. יש חיים שמסתובבים כמו מתים. נפולים לגמרי בדעתם. מתים, ממש מתים. מתים חיים. מתהלכים, לא יודעים איפה לשים את הראש, איפה לשים את הרגליים. לא יודעים איפה לשים את עצמם, מרוב צער, שיש להם ברוכניות ובגשמיות. הוא לא יודע אם נשקע בצד ימין, מלא איסורים, מלא תקירות, יסובב לשמאל ושוב. שוכב על הבטן, כואב לו. על הגב כואב לו, הוא עומד כואב, הוא לא יודע מה לעשות, בעבודה כואב. הכל כואב. עם האישה, עם הילדים, הכל צרות. הוא רוצה קצת לנשום את הקדוש ברוך הוא, לא, הכל חנוק, חנקים אותו בכל הכיוונים. אז רבי נחמן, עם תלמידו הקדוש רבי נתן, מחיה את החיים, נותן תקווה לאנשים החיים, מחיה אותם, שמתהלכים כמו מתים, חיים מתים, הוא מחיה אותם. הוא מראה לכל יהודי, גם אתה אוהבים, אותך אוהבים, רוצים אותך. ולא מבקשים לך, לך עכשיו חללית ותגיע לירח, רק שם אפשר לעבוד את השם. לא, פה בארץ, עם כל התאוות והמידות, אפשר להתקרב לקדוש ברוך הוא. דברים פשוטים, השם יעזור לנו. אז היום אנחנו מדברים על פן אחד, לגלות את השמחה, ההתרגשות, שכל יהודי צריך שיהיה לו. מצד אחד, אתה צריך לדעת, אתה מצד הצלחה רחוק מאוד, מכל וכל, אבל זה צריך דווקא להיות השמחה שלנו. אבל כאלו רחוקים, תראה הקדוש ברוך הוא כמה הוא אוהב אותנו. הוא מוריד מאלפי, ממיליארדים של קילומטרים, הוא מוריד כאילו אורות, כמו השבת, כמו הטלית התפילין, הבית כנסת, להתפלל, מקווה וכו' וכו' וכו'. ואף על פי כן ידעו ויאמינו גם להפך, שהם סמוכים וקרובים מאוד אליו יתברך, מצד רחמי השם יתברך, הנפלאים מאוד בלי שיעור. שזה בחינת מה שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, גר שבא להתגייר, אומרים לו, מה ראית? שמה אתה בא להתגייר? מה אתה מחפש צרות? הרי אצלנו יש ארבע מיטות בדין, תחלל שבת, אתה תחייב שקילה בהתראה ועדים והתראה. אז מה אתה מחפש צרות? תשאר גוי, מה אתה רוצה להיות יהודי? מה אתה מצאת פה? כי אתם מתחילים קודם כל להשחיר לו את כל העניין. למה? גם מי אומר, מי יודע אם הוא יעמוד בניסיונות? כל זמן שהוא גוי הוא פטור מכל זה, הוא לא צריך לשמור שבת, הוא יכול לאכול בשר וחלב, הוא יכול לאכול נבלות וטריפות, אין לו בעיות, הוא משוחרר, אז למה שייכנס לחובות שהוא לא צריך? אז מראים לו התרחקות, ורוצים לבחון אותו, אם באמת הוא רוצה, אז אם הוא ירצה באמת, אז יהיה מוכן לקבל לעצמו עול מלכות שמיים עם כל זה. ושהוא רואה איך שהוא חי זה ריקנות. נכון, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אבל מה יש לי בכל זה? כבר נמאסתי, כבר יוצא מהאף כל תנוג העולם הזה. אני רוצה דבר עם תוכן. אני רואה הקדוש ברוך הוא, האמונה בו, התורה והמצוות, עם ישראל, יש להם תוכן, אז אני רוצה חיים כאלו. אתה רוצה את זה? בסדר, בוא, יפה מאוד, אז בוא. אבל מה? הוא צריך לדעת שהוא לא כדאי לזה. רק מה? ואם אמר יודע אני, אני יודע כל זה, ואני גם יודע, ואיני כדאי, אני באמת לא ראוי להיות יהודי. היינו שמכיר בעצמו גם כן עוצם התרחקותו, רק שאף על פי כן אומר הגוי, חפץ להתקרב אליו יתברך, מצד שאני יודע שהקדוש ברוך הוא רחמן גדול. מצד שהוא בוטח ברחמיו המרובים, כי הוא יתברך אוהב גר כתוב. אומרים כל בוקר בלוקה הראשון, שהקדוש ברוך הוא אוהב את הגר, כי הוא יתברך אוהב גר. גם כן, אז מקרבים אותו. אז מקרבים את הגוי ומגיירים אותו. אומר רבי נתן, חידוש עצום. שואל פה רבי נתן עוד מעט קושיה עצומה, וזה בחינת מה שאמרה נעמי לרות, ארבע מיטות בדין נמסרו לבית דין. נעמי, שקלתה רות, הייתה מואביה והייתה בת מלכים, היא רצתה להתגייר, אז נעמי התחילה לדבר על ליבה שלא כדאי לך. אורפה, שמעה את כל הדיבורים האלה, באמת היא עזבה, הלכה בחזרה, היא לא התגיירה. אבל רות התעקשה. אבל נעמי אמרה לה, לא כדאי לך, יש ארבע מיטות בית דין, נמסרו לבית דין.
מה עונה לה רות? ואמרה לה, באשר תעמותי עמות, ובאשר תקברי אקבר. היא אמרה, אף על פי כן אני מוכן. זאת אומרת, אפילו שחלילה וחס, אני לא יעמוד בנסיונות, ואני חלילה וחס יחלל שבת, אף על פי כן אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך. לא שאני הולך לחלל שבת לכתחילה, אבל אם יבוא ניסיון, ואני לא יכול לעמוד בניסיון, ואני אחלל, אז עכשיו אני מוכן, כדאי לי להיות יהודי, יהודייה, אפילו שאתחייב חליל וחס, חליל וחס, ארבע מיטות בית דין, אז גם כדאי לי. אבל רב נתן שואל פה קושיה עצומה, ולכאורה היה זה כמו התרחקות, כי רות הייתה צנועה כל כך, ורצתה להתגייר בתשוקה גדולה כל כך, אז מה, לכאורה, נעמי הייתה צריך להגיד לו, אשרייך, בואי. הייתה צריך לפתוח לה כל הדלתות ולהביא לה על המגש של זהב את כל הטוב. לא, התחיל להגיד לה, תראי, לא כדאי לך, יש ארבע מיטות בדין, לא כדאי לך. יש כאלה שקוברים אותם מחוץ לגדר, זה לא קל, לא כדאי לך. אז שואל רבי נתן, הרי מי מדברים פה? מדברים פה גויה, שהיא מכירה שכל מה שהיא, שהייתה עד עכשיו זה הכל חרטה, הכל גביץ', הכל השפעה, שום דבר לא שווה. היא מוכנה לוותר על הכל, ועוד היא בת מלאכים, היא יכולה להיות היורש, להיות המלכה בדור הבא. היא מוכנה לוותר על הכל, למה? בגלל שהיא מכירה שהכל זה רקנות, אין בזה שום דבר. כל העושר והעושר הזה של העולם הזה, אין בזה כלום, זה דבר זמני. זה חולף ועובר כמה עשרות שנים, ומגיעים בסוף בקבר, והתוליים אוכלים אותך, ושוכחים ממך ממך. זה ראתה, אין בזה שום דבר. אבל הכירה, בעם ישראל, יש אמונה בשם, יש תורה, מצוות ומעשים טובים. אז היא הכירה. אז מה המקום להגיד לה עכשיו, בזמן שאדם כל כך בוער לקדוש ברוך הוא, אולי תחובי, אולי תחלי לי שבת. הרי, זה בדיוק מה שאני לא רוצה. אז מה את אומרת לי אולי? ויותר קשה, שואל רבי נתן, וגם רות, למה היא שיבה באשר תמות ימות? היינו שהיא מרוצה גם לזה, אפילו פי שחליל וחס אם תיכל אל שבת, אז גם היא מוכנה לקבל על עצמה עול מלכות שמיים ועול תורה ומצוות? אומר רב נתן, היה לה לרות להשיב לנעמי החמותה, ולהגיד לה, אמא יקרתי, בטוחה אני בתומי וצדקתי, שלא היא חייבת ניתת בדין, חס ושלום. מה פתאום את שואלת כאלה שאלות? אני עכשיו ליבי בוער לקדוש ברוך אני, מה פתאום? בוודאי שלא יתחייב. הרי אני בא להתקרב בגלל שאני רוצה לעזוב את כל הב לעולם הזה. אם אני רוצה, אני יכול לחיות באושר ואושר. אני עזבתי את כל זה בגלל שאני ראיתי, זה הכל שקר, אין בזה שום דבר. אז מה את אומרתי עכשיו שאני אחזור לשקר? אני בדיוק מה שאני לא רוצה. אז מה פה הנקודה שהיא אומרת, שרות המואביה אומרת לנעמי, חמותה, אני מוכן גם ככה. מה את שאלתי? אולי נתחייב אחת מארבע מיטות בדין? אף פי כן אני מקבל על עצמי. מה המונח פה? איזה לימוד אנחנו לומדים בשבילנו בעבודת השם? אז עוד מה תשמעו. אבל עכשיו רב נתן אומר, אך כל זה הוא עניין הנזכר לאל. כי מחמד שעיקר התקרבות הרחוקים הוא על ידי בחינת התרחקות והתקרבות. כך אמרנו מקודם. בגלל אם אתה חושב שאתה כבר קרוב, אז באמת אתה רחוק. סימן שיש לך כבר גאווה, אז באמת אתה רחוק. מתי אתה באמת קרוב? כשאתה מרגיש שאתה רחוק. אז באמת אתה קרוב. בגלל השוכין איתם בתוך תומותם. אז זאת אומרת, איך מתקרבים הקדוש ברוך הוא? צריך שני הדברים. צד אחד צריך אתה מצד המעשים שלך להתקרב, לשמור שבת, טהרה, כשרות, ברית מילה, ללמוד תורה, תלית, תפילין, התפלל שלוש תפילות, התחילה בבית כנסת עם עניין, וכו' וכו'. צריך לעשות מעשים בשביל להתקרב. והנה, אתה כבר עושה מעשים, אתה כבר לומד ועושה מעשים, אז אל תחשוב אתה כבר קרוב בגלל זה. לא. תדע לך, אתה מצד עצמך רחוק מכל וכל. אלא, הקדוש ברוך הוא זה שמזכה אותך, שאתה זוכה לדעת הזה ולבחור בטוב, זה הכל הוא נותן לך מצד הרחמים שלו. אז זה פירוש, אתה מצד עצמך אתה יודע שאתה מאוד רחוק, מצד מה שהקדוש ברוך הוא נותן אתה מאוד קרוב, מצידו אתה מאוד קרוב, אז ככה אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא באמת. שזה בחינת שלום לרחוק ולקרוב. למה? כי תקף שייתה בעצמו לומר שכבר הוא קרוב לשם יתברך,
אז ידע בוודאי שהוא רחוק מהשם יתברך באמת. אם אדם כבר נדמה לו, אני מאוד קרוב כבר, אני מצד עצמי, זאת אומרת, אני לא הומלס, אני לא אשפה ואפר. אני מוישה גויס, אני גדול, אני גדול. ממילא בשביל זה יש לי תלית ותפילין, בגלל שאני גדול. אתה יודע איך הגעתי לבית כנסת? לא ברוב חסדך. אני כבר, אני בעצמי קדוש וטהור, בשביל זה הגעתי לבית הכנסת. אז חביבי, אתה מאוד רחוק. מאוד רחוק, ואתה לא יודע מה זה הקדוש ברוך הוא. זה כמו הילד הקטן שיודע א' ב' עת י', הוא יודע, הוא לא יודע כלום, מה הוא יודע? מה הוא יודע? הוא לא יודע כלום, עוד לא התחיל לדע. הוא לא יודע שיש עוד הרבה אותיות שהוא עוד לא יודע, ויש נקודות, ואחר כך צריך לחבר המילים, ואחר כך יש להתפלל, יש חומש, יש נביא, יש כתובים, יש משניות, יש גמרא, וכולי וכולי וכולי, התורה זה אין סוף. כן, אבל בכל פנים, הוא חושב. אז זה הנקודה, מתי אדם באמת קרוב, שיודע שכל מה שיש לי קרבה, כל מה שאני זוכה לטלית, לתפילין, לבוא לבית הכנסת, להתפלל לפני יד של קדוש ברוך הוא, לשבת, לחגים, הכל זה לא אני. אני מסכן. ועד רבה, וזה השמחה שלי. שכזה מסכן כמוני, תראה כמה קדוש ברוך הוא אוהב אותי. כמה הוא מכבד אותי. כמה הוא מניק לי. השמחה היא גדולה, אבל אין לי מה להתגעות. אני מצד עצמי, אני הומלס. אני מצד עצמי, אין לי כלום. אני אפר ואשפה, זה אני. אבל תראה כמה קדוש ברוך הוא לוקח אחת כמוני, שכל כולי אשפה ואפר, וכל כך מרים אותי ומקרב אותי אליו. אז עד הרב ועד הרב, זה השמחה, זה דווקא התרגשות גדולה מאוד. רק לנו מפריע שרוצים להוריד את האגו שלנו. זה מפריע, אני מבין את זה. אבל לאט לאט. בכוח רבנו, רבנו מכניס את זה לאט לאט. הוא מקרב את זה לדעת שלנו. אבל אנחנו לא רוצים להיות קרובים לקדוש ברוך הוא מצד הטבע שלנו. מצד הטבע שלנו, מצד הטבע הגשמי שלנו, רוצים להיות אני בעצמי אלוקים. זה הגאווה של הבן אדם. אני לא רוצה להיות כפוף אליך, אני רוצה להיות שאתה תהיה כפוף אליי. אני רוצה להיות מוישה גויס, לא אתה. זה הטבע של בני אדם, וזה הכי קשה. אבל רבינו מסדר את זה לאט לאט. הוא מלטף ונותן מכה. לטף, וככה לאט לאט הוא מנקה אותנו, זה עבודה קשה בשבילו, זה לא קל. לומדים את הספרים, משתדלים לקיים את העצות, אבל אפילו מעט. רבינו אומר, מעט זה גם טוב. כשבא יצר ואומר לך, שאתה מסכן, ורוצה לרשל אותך, להכניס לך רפיון בתורה ומצוות, פה תעמוד ככה. ראי בלי בדרכי שם. אבל כשאתה עומד בתור, בסופרמרקט, ובא מישהו, תופס לך תור, אז תשתוק. פה תזכור שאתה אפר, ואיפה. יורקים לך בפרצוף, תקבל את זה, תזכור מי אתה. אני הומלס, אני אדם מסכן. אבל בא יצרה, ורוצה להרחיק אותך משורי תורה, ממניין, בגלל שעשית מה שעשית, הוא באמת עשית מה שעשית, פה תקום, תתקומם ככה. פה תעמוד עם קומה זקופה, ותגיד לו, אני בן אברהם יצחק ויעקב, אני בן של הקדוש ברוך הוא. אם הוא רוצה לרשל אותנו מעבודת השם בגלל שכעסתי, בגלל שעשיתי מה שעשיתי, פה תקום ככה, אין, אני יהודי, אני בן של הקודש בור. זה בדיוק מה שאנחנו אומרים. כל יהודי, כל יהודי, לא מנפקה מיני מי אתה, לא מנפקה מיני איזה ירוד הוא, הרשע הכי גדול, שבא לעבודת השם הוא צריך ככה לקום. אני שייך לעבודת השם, בשביל לא להתרשל מעבודת השם. אבל כשאני כבר עובד את השם, לא לחשוב את זה אני. אז לזכור, זה הכל הקדוש ברוך הוא. זה כל הזמן צריכים לשחק. צריכים לקפוץ מגשר לגשר. כן, זה נקרא בקי ברצוע, בקי בשוק, שכוח. צריך להיות כל הזמן בקי בעבודת השם, כמו אוטו. אתה לא יכול לדליק את האוטו ולשים אותו על הילוך אחד וזהו זה, ונוסע כל הזמן. חוץ אם זה אוטומט. אבל אם זה לא אוטומט, אתה צריך להחזיק ראש, אבל זה כבר אוטומט, בראש שלך זה כבר אוטומט. אם אתה נהג כבר כמה שנים, אז באוטומט, אתה לא צריך לחשוב כבר. אתה יכול לדבר בפלאפון, ואתה באופן אוטומט יודע, עכשיו אתה צריך להחליף הילוך. אתה מדבר דברים אחרים לגמרי שלא שייך לך לנהיגה, ואתה באופן אוטומט. כל הזמן משנה. וככה, אדם צריך להגיע בעבודת השם, שצריך לדעת כל הזמן להחליף הילוכים. אבל בהתחלה, שמלמדים אותך להיות נהג,
אז אתה צריך להחזיק ראש, אתה לא יכול לדבר בפלאפון ולחשוב דברים אחרים. אתה צריך כל כולך להיות בנהיגה עכשיו. ועד שאתה קולט, לוקח הרבה שיעורים. ואחרי השיעורים גם צריך, מישהו צריך להיות איתך. זה תהליך שלם, עד שאתה יודע טוב לנהוג על הכביש, להיות נהג, ולכל להחליף את ההילוכים בהסך הדת, באופן אוטומט, במוח שכבר עובד אוטומט, זה לוקח שנים, נכון? שאתה יודע טוב. לא יודע, שנים, חצי שנה, לא יודע מה זה. אבל לפחות זה לוקח כמה חדשים טובות, אם לא שנה וחצי. שאתה יודע טוב. כן? טס, כן? או. על הכל פנים, יש כזה דבר, אותו דבר בעבודת השם. יש הנהגה. יש פה, אתה צריך לדעת איך להחזיק את ההגה, ואיך להחליף את ההילוכים. עכשיו צריך גאווה. עכשיו צריך ענווה. עכשיו צריך ככה. כל, יש כזה תורה שלמה. אז במשך הזמן לומדים את זה לאט לאט. עכשיו הוא רק רוצה לחזק את הנקודה, כמה זה מסוכן שאדם יחשוב שאני כבר. מה זה גורם לאדם? הוא אומר, כשאדם חושב את עצמו שהוא קרוב כבר, מזה היו כל החורבנות, השם יציל אותנו. כל החורבנות שהיה בבית הראשון, בית שני, וכל החורבנות, כל פעם שהיה חורבן, וגם היום שיש כזה, כאילו בעיות וכאילו צרות, בכלכלה וביטחון, הכל זה נובע שאנחנו כבר חושבים שיש לנו את הקדוש ברוך הוא בכיס הקטן שלנו. כי גם בזמן הבית, מלי פה רבי נתן, בבית הראשון, בפרט בבית הראשון, שאז בוודאי היה זמן התקרבות ישראל אבים שבשמיים, ואפילו כשזכו לעמוד בבית המקדש בעצמו, ששם תכלית שלמות מקום ההתקרבות, בפרט בבית ראשון שהיה שם עדיין הארון והלוחות, והיה אורים ותומים, היה כזה גילוי אלוקות, בפרט בזמן בית הראשון. כתוב, שאבתם מים בססון עם עיני הישוע, שעם ישראל בבית ראשון בפרט היו שואבים רוח הקודש. כמו שאנחנו שואבים מים, היו שואבים שם רוח הקודש. היה כזה גילוי שכינה, היה כזה גילוי אלוקות. הוא ראו את השם יתברך, ראו שם. נו, אז איך בסוף הגיעו? לקראת הסוף הגיעו לעבירות חמורות של עבודה זרה, גילו הרי תשליחו דמים. איך הגיעו לכזה דבר? מה הביא אותם לזה? אומר רב נתן, אף על פי כן היו צריכים, מה גרם להם להתרחק כל כך? בגלל שלא החזיקו ראש. אף על פי כן היו צריכים לדע כמה הם רחוקים עדיין ממנו יתברך ומקדושת המקום הנורא הזה. הם הגישו מדי, מדי כבר הימש מה שנקרא. איך אומרים הימש בעברית? מדי בבית, כאילו הם בני הבית, כאילו אנחנו זהו. הם היו צריכים להחזיק ראש שזה לא אנחנו, זה הכל רחמים של הקדוש ברוך הוא. והם לא יחזיקו ראש. זה נכון, זה ניסיון קשה, זה לא קל להחזיק את זה כל הזמן בראש. אבל זה עבודה שמטילים עלינו. זה אחד הכללים של הנהיגה, אתה חייב ללמוד את זה. בריבות השנים, אתה כבר, זה יכול להיות אצלך טבע שני, שאתה תמיד זוכר, זה לא אני. מה שיש לי זה לא אני. תמיד תגיד שזה הכל מעבור עולם. אין לי הכסף, אין לי שום דבר, אין לי אוטו, אין לי... יש, זה הכל הוא נותן לי מתנות. אז אין לי להתגאות על מי שאין לו. הפוך, אני יתחלק עם האני. אבל זה לא אני, זה לא שלי. מה שיש לי, הקדוש ברוך נתן לי בשביל להתחלק עם האני, לא שאני אתגאה אליהם, כאילו אני והם מסכנים. אני מסכן בדיוק כמו הם. רק לי, הקדוש ברוך הוא ריחם עליי ונתן לי. למה? אני לא יודע, אני לא מבין למה. לא יודע, תגיד זכות תעבור, לא משנה, אני לא יודע למה. אבל דבר אחד אני צריך לזכור, מה שנוגע לי למעשה, לזכור, אין לי כלום. אומר לי לעשות חסד עם האוטו שלי, לעשות חסד עם הכספים שלי, לעשות חסדים עם הבית שלי. יש לי בית יפה, תכניס אורחים, תן לי יהודי לאכול. תדע, תזכור, זה לא אתה, אתה בדיוק הומלס, כמו הוא, אותו הומלס. הקדוש ברוך הוא יוסיף אותך מההשפעה, זה הכל. אבל עם ישראל אז בבית הראשון שכחו מזה. אבל מה? צריך רק להפוך הכל לשמחה ולפתוח בחסדי השם יתברך, שהוא מקרב גם כל הרחוקים, כמו שראינו בבית המקדש בעצמו, שצמצם השם יתברך השראת שכינתו בבית המקדש, אשר כתוב, אשר הן השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. אז פתאום בעולם צריך בית המקדש? הוא צריך מקום כאילו צריך חסר לו בית. הרי השמיים ושמי השמיים לא יכולים לחלקל את הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא צריך בית. מה הוא צריך בית?
אלא מה, זה בא מחסד של הקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה להיות בינינו, אז כביכול אומר לנו, תבנה לי בית המקדש, שאני אשרת שכינתי. כאילו הוא צריך. אבל אנחנו צריכים לזכור, שבאמת הוא לא צריך. אלא למה הוא צריך, למה הוא עושה את עצמו צריך, בגלל שהוא אוהב אותנו, הוא רוצה להיות איתנו. צריכים לזכור את זה, ולא לחשוב כאילו, אני כבר ביג דיל, והוא צריך אותי. הוא לא צריך אותנו, מה פתאום הוא צריך אותנו? אלא למה הוא צריך אותנו? למה הוא עושה את עצמו הוא צריך אותנו? בגלל שהוא אוהב אותנו. אז הוא יורד אלינו. זה כמו המלך, יגיד, תשמע, אני רוצה שתכיני חדר. אני רוצה להיות אצלך מפעם לפעם. הוא צריך אותך? המלך צריך אותך? יש לו ארמונות, עשרות ארמונות. בנו 13 ארמונות מזהב, הוא בנה לו שמה. צריך מישהו. אלא מה, הוא רוצה להיטיב עםך, הוא רוצה לתת לך הרגשה טובה לך, אז אומר לך, תכיני חדר, אני אבוא אליך מפעם לפעם. מה, חסר לו אוכל? מה חסר לו למלך? לא חסר לו כלום. אני רוצה לתת לך הרגשה טובה. אז כן, הקדוש ברוך הוא גם כן איתנו. הוא צריך משהו, לא צריך כלום. אלא למה הוא ביקש מאיתנו, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, בשבילנו, בשביל הרגשה הטובה שלנו, בשביל הרחמים עלינו, בשביל להיטיב עמנו. ועוד יותר מזה, וכן מעוצם רחמה והתברך, ציווה להעלות בהימה גשמית לריח ניחוח להשם. רבי ברוך הוא מצווה לנו, תביא לי פר, תקריב אותה למזבח, ולי יהיה מזה נחת רוח מזה. למה הוא עושה את זה? זה מעוצם רחמה ומעוצם חסדיו שאוהב אותנו, אז הוא רוצה לזכות אותנו, כאילו הוא צריך ריח ניחוח מאיתנו. אבל אנחנו צריכים לזכור, לא להחשיב את עצמנו, בורא עולם כבר צריך אותי. אז טוב, חביבי. הוא לא צריך אותנו. אלא בגלל שהוא אוהב אותנו, רוצה לקרב אותנו, אז הוא אומר, תביא לי פר, תביא לי זה, תביא לי זה. אבל צריכים לזכור את זה, להחזיק ראש, כדי לא לפול לגאווה. אבל שמחה עצומה מאוד. התרגשות עצומה מאוד, תראה, מסכן כמוני, הומלס כמוני, והקדוש ברוך הוא פונה אליי, הוא צריך אותי, שאני אבנה לו בית, ושאני אקריב לו קורבנות. אז זה צריך לרגש אותנו, אבל לא גאווה. תבין? ומחמת שהם, עם ישראל בזמן בית, בפרט בבית הראשון, פגמו אז בזה וסברו, הם חשבו כבר שכבר כל טובם בידם, שהם מצד עצמם כבר ראויים לכל זה. וכבר קרובים הם ממש מצד עצמם. ועל ידי זה כתוב פסוק בהושע, פרק י' ג' פסוק ו', הוא מביא פה רק כמה מילים משם, כתוב שם, וירם ליבם על כן שכחוני. עם ישראל בזמן בית המקדש, היה להם כזה הרגשה טובה כבר, שהם חשבו זה כבר הם בעצמם. הם כבר, הם בדרגה הזה כבר מצד עצמם. אז הם שכחו את הקדוש ברוך הוא. זה גרם להם לשכוח את הקדוש ברוך הוא. וגרמו על ידי זה כל החורבן, שזה בחינת הסי בי עינייך מנגדי, שהם הריבוני, כמו שפרש רש"י שם, שהם כבר חשבו, מרוב הטוב שהקדוש ברוך הוא היטיב עמם, הם חשבו שכאילו הם מאוד קרובים. רבותיי, רק אני אעצור פה לרגע אחד, ולא מטעם מוסר אני אומר מה שאני אומר, אלא מטעם להתחזק. היה זמן פה קצת בארץ ישראל, כמה עשרות שנים, היה קצת הכלכלה מאיר פנים אלינו. היה לאנשים, מדבר עם כל מיני אנשים, עם הנהגי אימוניות, או בתי מלונות, אני מדבר עם כל מיני אנשים שאני נפגש איתם, הם מספרים לי שהמצב קשה מאוד, אתה שאלת אותם, אני לא יודע הרי מה קורה ברחוב, שאלת מה פעם היה לכם יותר, מה זה שם? אין להשוות בכלל, פי חמש יותר. ברוך השם, יש להם, אבל פעם היה להם ככה, כל אחד עם בוכתה בכיס, הלך, כל נהג מונית ככה בוכתה, ופה, אין להם. והיום, לצמצום. וכן, הבני תורה, וכן כולם. מצב קשה. צריכים לדעת, פשוט הקדוש ברוך היה היטיב איתנו, ואנחנו שכחנו. חשבנו, אנחנו כבר בלבטים פה, אנחנו כבר אלוקים, וככה הסתובבנו מדי עם האגו ככה. שכחנו קצת מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא פשוט רוצה אותנו בחזרה אליו, אז הוא רוצה קצת את השפע, לא בשביל להקות בנו, לא בשביל לייסר אותנו, אלא בשביל לקרב אותנו. כתוב מדרש, בתנחומא נדמה לי, שלמה הקדוש ברוך היה צריך לשלוח מן כל יום?
מה, קדוש ברוך לא יוכל לשלוח פעם אחת בשנה ולשים במחסן, וכל השנה יהיה לנו? למה הוא עשה שיפול המן כל יום? כל בוקר צריכים לצאת החוצה וללקט מן. למה? יכול לעשות פעם בחצי שנה, פעם בשנה, פעם בחודש, פעם בשבוע. למה כל יום? אומר המדרש כך, יהודי שיש לו 8 ילדים, לדוגמה, ובלילה הוא כבר השכיב את כל הילדים, ועכשיו הוא ער לבד. עכשיו מתחיל לחשוב, מה יהיה מחר? מחר ילדים יקומו, נשלח אותם לבית ספר, לתלמוד תורה, אין לי סנדוויצ'ים. פותח את הפריזר ריק, הפריזר ריק. המגירה של הלחם, הכל ריק, אין כלום בבית. הרי המן לא נשאר שום דבר למוחרת. מה שנשאר, זה היורם תוליים. אז הוא עכשיו, הוא במתח, עוד 8 עד 10 שעות קמים הילדים הקטנים. מה אני אכיל אותם? אין לי שום דבר בבית. אין חתיכת לחם, אין פרוסה לחם לחלק ל8 ילדים. אין כלום בבית. פירור אין בבית. מה אני אעשה? אין ביטוח לאומי, אין משרד הדתות, אין זה, אין כלום. צעים במדבר פה, אין מקולת, אין שום דבר, אין סופרים, אין שום דבר. מה אני אעשה? אז מה הוא עושה? יהודי מאמין בשם. מרים עיניים לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה רחם עליי, תודה רבה לך, נתת לי אשתי, אישה, ילדים. הם עוד 10 שעות קמים כבר, מה אני אתן להם? אז הוא זוכר את הקדוש ברוך הוא, לא יכול לשכוח מהקדוש ברוך הוא. אין שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא במדבר, אין כלום. אז הוא פונה לקדוש ברוך הוא. בשביל זה אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא נתן מן לכל יום, שתזכור את הקדוש ברוך הוא כל יום. תלרי הנחש, מה העונש על הנחש? כולם שואלים. איזה עונש? לכאורה אין דבר מבורך, אין בריאה, אין יצירה מבורך בעולם כמו הנחש. ולמה? אבל הוא אמר לו, ואפר תאכל כל ימי חייך. זאת אומרת, האפר בפה של הנחש טעים כמו אצלנו קוקו קולה, כמו אצלנו פריגות. זה האוכל שלו, זה טעים לו. יש מקום בעולם שאין אפר? במדבר יש אפר. בכל מקום יש אפר. אז אין דבר לכאורה מבורך מהנחש. למה זה כללה? אלא מתרצים, למשל, אבא מתרגז על הילד. זה באמת, הילד כבר הרגיז אותו כבר, שנקרא כבר עבר את כל הגבולות, כבר הקש שבר את הגב של הגמל. אתה יודע מה אומר האבא? הוציא $1,000 מהכיס, נותן הבן שלו, משה, תיקח את $1,000, תסתלק מן, לא רוצה לראות אותך יותר. זה עונש הכי חמור. לכאורה נתקיבל $1,000. צריך להיות מבסוט. הוא לא צריך את הילד, הוא צריך את האבא. הוא רוצה קרבת האבא. אבא שאומר לבן שלו, אני לא רוצה להכיר אותך יותר, תלך ממני, אל תתלפן, אל תכתוב בכתב, לא רוצה לראות אותך יותר. גמרנו. אין כללה יותר גדול מזה. הכללה של הנחש, הקדוש ברוך הוא הרחיק אותו ממנו, לא רוצה שתפנה אליי בכלל. קח את האוכל שלך ותעזוב אותי. ואין יותר ברכה, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא עושה שאתה צריך אותו כל הזמן. שאין לי בוכתות, אין לי כלום. כל ריק. אבא, תיתן לי. אין דבר, אין לי ברכה יותר טוב מזה. זה הדבר הכי מבורך. צריך לשמוח, בדיוק. אז מיד, רבותיי, מה שקרה, שקצת האגו שלנו קצת עלה, ופתאום נפלנו לפלאפונים, לפקסים, אינטרנטים וכו' וכו'. הייטק. הסתחררנו לגמרי מכל הבלי עולם הזה, הקדוש ברוך הוא עוצר את זה עכשיו קצת, כדי לקרב אותנו בחזרה, בואו ילדים שלי, אני אוהב אתכם, אני רוצה אתכם אליי, קרובים אליי. לא רוצים שתהיו שם עם האינטרנט, ותכנסו יותר ויותר ויותר, ותשכחו ממני. אני כאן, אבל תשכחו ממני, אני העיקר, זה הכל שטויות. ממילא אנחנו חוזרים עכשיו לשאלה של נעמי ורות, למה נעמי דיברה ככה עם רות? שלכאורה, עכשיו הלב של רות בוער את הקדוש ברוך הוא, אז מה פתאום אתה? בן אדם בוער עכשיו הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לו, לשון הרע, מה לשון הרע, מי מדבר לשון הרע? אני כל כולי רק בוער את הקדוש ברוך הוא, מה אתה מדבר איתי לחילול שבת? אני רוצה את השבת. אז מה אתה מדבר איתי כאילו דיבורים, לכאורה זה לא מן ה... זה לא שייך פה. ועל כן גם נעמי דיברה עם רות בדרך זה, כי אף על פי שעכשיו בוער ליבך, אומרת נעמי לרות, מאוד. אף פי שעכשיו ליבך בוער מאוד לקדוש ברוך הוא להתקרב אל הקדושה, מכל מקום מי יודע מה יהיה אחר כך? מי מבטיח לך מה יהיה מחר? מחר האור הזה יקחו ממך, ופתאום היצרים כולם יתחילו להתגבר,
ופתאום תתאבי, ללך לים לשבת, מה תעשי אז? אז תחשבי טוב עכשיו. מכל מקום, מי יודע מה יהיה אחר כך? אולי תתחייבי מיתת בית דין. אז מה אומרת רות הצדקת? היא לא בוערת לקדוש ברוך הוא, היא לא אומרת, היא לא לוקחת את הבירה שיש לה עכשיו לקדוש ברוך הוא, אומר, מה את מדברת איתי עכשיו בכלל? לא רוצה לשמוע בכלל. לא. מה אומרת רות? ורות הצדקת, מה עונה לחמותה? אף על פי, שבוודאי קיבלה לעצמה במחשבתה אז להיות צדקת גמורה, ולא שתתחייב מיתת בית דין חס ושלום, אבל אף על פי כן, היא השיבה לה בתמימות צדקתה. כי בוודאי אומרת רות, אינני בטוחה בצדקתי לעולם. באמת אני לא בטוח מה שמאיר לי עכשיו, אני לא בטוח שזה יהיה מחר. לא יודע. ומי יודע במה שאוכל עוד להיקשל חס ושלום, באמת? מי יודע, באמת יכול להיות שאני אקשל? אבל מה אומרת רות? שמו מה זה נקרא קרבת השם אמיתית. אומרת רות, רק יהיה איך שיהיה. אפילו אם יתגבר הבעל דבר, אפילו אם הבעל דבר יצטרך להתגבר עליי, ויביאני למה שיביאני, פתאום יבוא איזה ניסיונות קשים, והיצרה יצליח עליי, אני לא יצליח עליו. אני לא יצליח להתגבר עליו. הוא כן יצליח עליי להתגבר. ויביא אותי חליל וחס שבת קודש לים, או דברים אחרים השם ירחם, ויביאני למה שיביאני שתחייב מיתת בית דין חס ושלום, אף על פי כן אומרת רות, אני מקבלת עליי קדושת ישראל באמת, ויעבור עליי מה? ובאשר תמות ימות, ובאשר תקברי יקבר, לא משנה לי. אני רוצה, אני הכרתי את האמת של הקדוש ברוך הוא, את האמת של תורה, מצוות ומעשים טובים, האמת של עם ישראל, ואני מוכן להתקרב אפילו שאני אהיה קטן שקמאות. אפילו אני אתחייב במיטת בית דין, גם אני רוצה להיות יהודיה. רבותיי, זה קרבת השם אמיתית. דהיינו ההפך שזה לא האמיתי. דהיינו, אנחנו כולנו אומרים, מתי אנחנו מוכנים לקבל עלינו עול מלכות שמיים, עול תורה ומצוות, שהעסק דופק, שאני צדיק. אז אני מוכן לעבוד את השם. אבל אני מוכן לדבחן שהיצרה מתגבר עליי, ומכשיל אותי, ומפיל אותי, ולא מאיר לי, ולא מאיר עכשיו. הכל חשוך אצלי, אז אני לא מוכן להתקרב לקדוש ברוך הוא, ככה אני לא מוכן. אני רק מוכן שיש לי הרגשה טובה. זה עדיין לא קרבת השם אמיתית. כשאתה איך יש הרגשה טובה, תזכור דבר אחד, רבי יהודי, זה לא אתה, זה נותנים לך מלמעלה הרגשה טובה. זה מאירים לך עכשיו אור. מתי אנחנו יודעים שאתה באמת מתקרב לקדוש ברוך הוא, שחשוך לגמרי, סוגרים לך את כל האורות, בלק אאוט, אין התעוררות הלב, יש התעוררות הלב, לשם מרחם, לכיוונים אחרים, והם מתגברים ומצליחים עליך, ומפילים אותך לכל מיני דברים, השם מרחם, השם יציל אותנו, ועכשיו תגיד בעולם, אבל בעולם אני לא עוזב אותך, אני אחזיק הלאה בעירת שמיים, בגלל שבעולם אני רוצה אותך, לא רוצה כבוד, לא רוצה, לא עובד, לא מתקרב אליך בשביל שאני אהיה צדיק, שאני אהיה תלמיד חכם, שאני אהיה ביג דיל, לא בשביל זה אני מתקרב אליך, אני מתקרב אליך בגלל זה האמת, ממילא לא נפקמינה מה עובר עליי, אם אני מצליח או לא מצליח, אם העסק דופק או העסק לא דופק, אני איתך בעולם, כמו שאני תמיד אומר לבעולם, בעולם, אני מבקש לך, אל תזרוק אותי. אבל תדע לך בעולם, לא יעזור לך כלום. אפילו אם תזרק אותי איזה ערי חושך שמה, אז משם אני אצחק אליך, כמו שדוד המלך אומר. מקצה הארץ אליך אקרא. אפילו שתזרוק אותי, לאן שלא תזרוק אותי, אני לא עוזב אותך בעולם. זה התקרבות השם אמיתית. כשאתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא רק שהולך, העסק דופק, הכל מצליח, הכל מאיר, יש מוחין. זה עדיין לא אומר שזה התקרבות השם. יכול להיות כן, יכול להיות לא. זה נראה. שנעשה בלקארט, מה תגיד עכשיו? כי בוודאי אינני בטוחה בצדקתי לעולם, ומי יודע במה שאוכל עוד לקשה לך זה שלום. רק אומרת רות, ומזה אנחנו צריכים ללמוד, רק יהיה איך שיהיה, אפילו אם יתגבר היצרה, ויביאני למה שיביאני, שתחייב מיתת בית דין חס ושלום, אף על פי כן אני מקבלת עליי קדושת ישראל באמת, ויעבור עליי מה? ובאשר תמות ימות וכו'. ואז קרבה אותה נעמי בהתקרבות גדול ונעשה צדקת גדולה, עד שהיא זכתה שיצא ממנה משיח, שיחזיר כל העולם למוטב. וכן אומר רב נתן הוא, בכל אדם הבא להתקרב אל האמת, שעיקר התקרבותו על ידי התרחקות. מה הכוונה? אני מתקרב לקדוש ברוך הוא,
לא משנה. בין בעלייה ובין בירידה אני אחזיק בקדוש ברוך הוא. ילך טוב, ילך טוב, תודה רבה לך אבא, זה אתה. לא ילך טוב, העסק דפוק אצלי. גם אני אחזיק בקדוש ברוך הוא. בגלל זה האמת, זה האמת. יש דברים שיש לי ניסיונות ושם קשה לי לעמוד בהם. אז אני אתחנן לקדוש ברוך הוא שייתן לי את הכוח. אבל אני לא אזלזל במצוות אחרות ששם אני כן יכול להחזיק. ואפילו אחר כך שמתקרב הרבה, צריך לזכור בי. ואפילו אם אתה כן מצליח, יש אנשים שמצליחים בעבודת השם. ממש דופק, העסק טוב. הקדוש ברוך הוא כל הזמן מאיר להם פנים. אבל צריך לזכור בכל פעם בהתרחקותו, אבל זה לא אני. זה לא מצד עצמי הקדוש ברוך הוא מאיר עליי. זה מצד הרחמים שלו, שהוא אוהב אותי. ואני לא יכול להיכנס לקושיות למה אותו לא ולא. לא להיכנס לזה. תגיד תודה רבה ותבקש שגם הוא יזכה. אבל אל תשאל קושיות. זה לא בסך שאפשר להבין. אבל מה, רק לא להתרחק באמת על ידי זה חס ושלום. שאפילו שאתה זוכר שאתה לא ראוי, אבל אל תעזוב תורה מצוות בגלל זה. תתחזק. אבל תזכור, כל מה שאתה מתחזק זה הכל ממנו. רק עד הרבה, שההתרחקות תהיה בשביל תחליט ההתקרבות, בחינת שלום לרחוק ולקרוב, כנזכר לאל. אני רק אקרא לכם פה קטע קטן, ממש דקה. אפילו אומר רב נתן, פשוט לחדד את הנקודה, אומר רב נתן, אפילו מי שנפל מאוד חס ושלום, אפילו אם נפל לעבירות חס וחלילה, צריך גם כן שיהיה לו יראה גדולה מהשם יתברך. אתם שומעים? יש הרבה אנשים שחושבים שאם כבר עשיתי בין כך כאילו דברים חמורים, אז מה זה משנה כבר? אני יכול לזלזל בכל. אומר רב נתן, לא, נכון, אפילו החליל וחס נכשלת בדברים חמורים ביותר, גם כן צריך שיהיה לך יראה גדולה מהשם יתברך, להתחזק את עצמו בכל נקודה ונקודה שיוכל למלט את נפשו, מרע. יש דברים שקשה לך, אבל בדברים שלא קשה לך, אל תזלזל, בגלל שנכשלת בדברים חמורים. אלא אדרבה, אתה צריך למשוך את עצמו לאיזה טוב, ועל לפתור את עצמו מאחר שכבר נפל כל כך. אם כן, הותר לו הכל חס ושלום. אם כן, יש לי פטור מצווה השם. לא, אין כזה דבר. חלילה, אומר רבי נתן, לא תהי כזאת בישראל. כי אין חושך. ואין צל מוות להסתתר שם כל פעה עולה אבן. העבירות שעשית, זה לא יעזור לך להסתתר מהקדוש ברוך הוא. אין כזה דבר. כי גם בשאול תחתיות ומתחתיו צריכים לראה את השם מאוד מאוד, כי בכל מקומות ממשלתו. השם יזכנו שנזכה באמת הדרך של רות, שממנה יצא משיח צדקנו, שנזכה ללמוד מהמעשים שלה, שנזכה גם אנחנו לקבל עלינו עול מלכות שמיים, עול תורה ומצוות, בכל מצב. ועל ידי זה נזכה לצאת כל אחד מהמצרים שלו, מהמצרים שלו, ונזכה לקבלת התורה ולגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. רבי חנני בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יבר להם תורה מצוות שנאמר עלינו חפש למען שלכל יגדיל תורה וידיר יתקדש ויתקדש שמי רבו אמן יאול מודי ברוכי ראוסי וים ניח מלכוסי ויצמח פורקוני וקורא ממשיכי אמן חי יחוני וימי חוני וחי וכל בית ישראל ואנגולו וזמן קורי ומרום אמן שמי רבו מלך מעולם דומה יאול מיון שבורך ושתובך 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 ושתנשאי ישדור ויסלה ויסלון שמי לקודשו בריחו אמן די גם עם כל ולחוסו ושירוסו ושבחוסו ונחמסו דמירון ועולמו ומרום אמן על ישראל ועל רבונון ועל תלמידוין ועל כל תלמידי תלמידוין ועל כל מנדו עוסקים ועירה יסוד ועשו קדישו עדיין ודיבר חלס ארבע עשר יאילונו לאינו לכן שלמה רבקין ובקיס דבר רחמים וחיין הריחינו וזה נרביך היי פורקון אמן קודם אבוין ומשמעי וערב עם רום אין יאי שלמה רב אמן שמעי ובחיים טובים עלינו ועל כל ישראל עם רום אין ויתה שלום עם רימו אבו ורחמו ויתה שלום עלינו ועל כל ישראל עם רום אין מחפשים שמחה אמיתית אמונה וביטחון רוצים להתעורר ולהתחזק חייגו 02-99-50,000 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב על נפש עייפה 02-99-50,000 לנשום ברסלב